כאן אורי והצעצועים שלו בסרטון חדש של קלאש רויאל. בואו ננסה שנייה להיכנס לצ'יטים שלי. אולי עכשיו זה יופעל. הצ'יטים של הקלפים החדשים. רק שמאלות שלו אני אז יש לי הודעה מיוחדת בשבילכם. אני לא יודע, אבל מי שלא יודע, לא העליתי סרטון מאז העדכון. מי שלא יודע, עליתי לארנה 10. תודה בכל זאת. יש עכשיו קלאן באטל קלאס. חברים, בואו ננסה להגיע ל5 לייקים. סובסקרייב, תעשו, תנו בלייק, תירשמו לערוץ. אם נגיע ל5 לייקים, חברים, נעשה משהו מטורף. חברים, כשאני אומר מטורף, זה יכול להיות בהגרלות של קלאש רויאל ולהרוויח כסף, או יכול להיות בכנס קלאש רויאל, מי שלא יודע, שמתקרב. כן, חברים, מי שלא יודע, יש כנס קלאש רויאל בפסח. אנחנו כאן נמצאים בפסח. מי שלא יודע, יש פה כנס קלאש רויאל. אז כן, מי שיעשה הגרלות של זה, חברים, רק אם נגיע ל5 לייקים. כן, חברים, זה מה שאני מבקש מכם, 5 לייקים. מי שייתן בלייק ויכתוב שאני נתתי בלייק, הוא יזכה. ואם יהיו כאלה שיגידו נתתי לייק ולא באמת נתנו לייק, אני מבטל את כל ההגרלה. כן, כי אני לא רוצה פה שקרים ואלי. רק מי שנרשם לערוץ ונותן בלייק, הוא יהיה בטוח בהגרלה. אם יכול להיות אחד, הוא יזכה, חברים. וכשאני מדבר, זה יכול להיות הגרלות של כסף, חברים. הגרלות של ג'יינס, כמובן. כן, כן, זה הכל בשבילכם. כן, רק אם יתנו לה. אוקיי, לא, שאני אשים את הזאפ פה. זה, מה הוא עשה לנו? אבל בסדר, בכל מקרה. זה בשיתוף עם נוריאל רויאל. תנו לו לייק. נוריאל רויאל תכתבו ותראו אותו. באמת מחמאה. הלוואי עליי להגיע ככה. שפו. אבל כמה שתירשמו לערוץ, הערוץ יתפתח. וכמה שיותר סרטונים, חברים. אם אני אראה דיסלייק, אני פשוט יפסיק עם כל ההגרלות שאני רוצה לעשות. אבל בואו נראה, אני לא יודע מה יהיה פה, אבל עכשיו אני אפסיק קצת עם החפירות. כן, משחקים קלאש רויאל, יש קלאן באטל, מי שלא יודע כמובן. עליתי לארנה 10, לא קיבלתי בינתיים מוד לג'נדרים, שזה בסה. אבל חברים, זה הסרטון של קלאש רויאל. בואו נראה, אולי נעבור לשם למשחק, בואו נגמור את המשחק הזה, חברים. זה סרטון קצר. ממש אני מבקש, תנו בלייק, תירשמו לערוץ. מי שנרשם לערוץ ונתן בלייק, כמובן שהוא יהיה בהגרלה, אבל רק שיכתוב לי בתגובות, חברים. כן, אז נתראה בפרק הבא, אבל משהו לפני שאנחנו נפרדים, אז אני רוצה להגיד לכם שהמחירות לרמקול ירדו, חברים. יש מבצע רק עד יום שבת שיבוא. היום יום שבת, בשבוע הבא המבצע יפסיק על הרמקול JBL. חברים, מי שמעוניין, אני מוכר אותו ב-650 במקום 700, או במקום 750, הנחה של 100 שקל, מטורף. כן, מי שרוצה, זה עד יום שבת, חברים. עד יום שבת כמובן. ומי שנגיד יכול לעשות על ההגרלה, אני יכול אפילו למכור את זה, חברים, ואני רציני, ב-600 שקלים בלבד, חברים. 600 שקלים בלבד. אוקיי, תודה. כן, אז נתראה בפרק הבא, מקווה שנהייתם, ויאללה ביי.